ואלה המשפטים אשר תשים לפניהם. תרגם הזוהר הקדוש, ואילן דיניה דתסדר כל המהון. ומה הוא מדבר? שם הזוהר בפרשה שלנו מעריך מאוד בעניין גלגולי הנשמות. ומה קורה עם האדם בעולם הזה? כל מה שעובר עליו. כי האדם בא לעולם הזה לתקן, ומזמן היה צריך לבוא המשיח, רק אני אעצל, אני לא מתקן כמו שצריך. אם היינו מתקנים, היה מזמן כבר הגאולה הייתה באה, והכל היה במקום. כל מה שכתוב בפרשה, אפילו שהיום חלק מהדינים לא נוהגים, יש למשל דיני שומרים נוהג. לכן אני הזכרתי לכם כמה פעמים, זו חובה של כל חכם להזהיר את האנשים. לפעמים אתה יש לך חנות או בסטה, או אפילו סתם אתה עומד בתחנה, ומישהו מביא שקית, אומר לך, שמור לי על זה רגע אחת, ואני כבר חוזר. אתה תגיד לו באותו רגע, אני לא מקבל אחריות. למה? אם שתקת, והוא אמר לך, תשמור לי, ואחר כך זה נגנב או נאבד, אתה חייב לשלם לו. זה נקרא שומר חינם. וחיה בפשיעה, שלא שמר כדרך השומרים. לכן, גם בעל חנות, כך יעשה. היום אנשים, הראש שלהם לא במקום. סקן אחד בשיעור שם בירושלים, יש לו חנות ספרים. אחד בא עם תלית ותפילין ומגבת של מקווה והכל, אבל אני שם את זה פה, אני תכף חוזר. עד היום כבר 3 שנים לא חזר. אז היום אנשים הראש שלהם לא במקום. אדם צריך להיזהר, לכן דיני שומרים זה כן שייך בימינו. אבל עבדים אין לנו היום עבד. ואין לנו את כל שאר הדברים. אותו הדבר גלות על רוצח בשוגג אין. רוצח במזיד זה רק בזמן שהיה בית המקדש קיים והיה סנהדרין. אותו הדבר לגבי... מה? היית במקווה. מה? באת מהצוללת. אותו הדבר לגבי... שחייב לו 4 דברים, שפצע את חברו. חייב לו 4 דברים. מה עם 4 דברים? צער, בושת, שבט ונזק. זה 4 דברים, צריך. זה מה שכתוב בתורה, יקום ונפל למשכב, וכן על זה הדרך. ומה שהתורה אמרה, עין תחת עין, כל זה מדובר בממון, לא ממש חס ושלום. אבל יש ההמשך, וכי ימכור איש את ביתו לאמה, לא תצא כצאת העבדים. איפה יש לנו היום אמה? ומי מוכר את ביתו לאמה? אלא, אומר הזוהר, הפסוק מדבר על הקדוש ברוך הוא. כל מקום שכתוב כאן איש, זה השם איש מלחמה. קראנו את זה לפני 2 שבתות. אדוני איש מלחמה, אדוני שמו. הוא נקרא איש. וכי ימכור איש, זה הקדוש ברוך הוא, את ביתו זו הנשמה. לאמה, הוא שלח אותה לעולם הזה. לא תצא כצאת העבדים. כשאתה מחזיר אותה, חוץ מכם, הרי 120, מחזיר את הנשמה למעלה, לא תהיה כמו העבד, אלא צריך שערה כסותה ועונתה. מה זה? אומר רבי שמעון בר יוחאי, מינימום שערה זה מזונות, כסותה זה בגד, עונתה זה עונה. אבל שערה, אומר הזוהר, הנשמה צריכה תורה, לימוד תורה. כל יום אני צריך ללמוד תורה. לפחות 30 ביום, 30 בלילה. כסותה זה ציצית, שיהיה לו תלית. כבר למדנו, הזוהר אומר, מי שלא לובש תלית, כוונה לפחות פעם ביום, תלית
גדול בבוקר, גם יוצא ידי חובה. בוא, לא, אבל לכתחילה, ילבש תלית קטן, שיהיה עליו כל הזמן. אם אין לו תלית, בר מינן, בעולם האמת, הנשמה מלבישים אותה בגד שרוח. תיקח לו את הכיס, תעזור לו, אתה רואה זקן, תעזור, אני לא מבין אתכם. איזה, איזה אדישות, מה, אם אנחנו לא נעזור, מי יעזור? פסוק שלנו, עזוב תעזוב עמו, פרשת השבוע. בא זקן, אין לו מקום לשבת, אף אחד לא פינה לו מקום, עד שהוא הלך להביא כיסא ואף אחד לא עוזר לו. סליחה, זה לא, סליחה שאני מתפרץ, אבל צריכים לשים לב. מצוות עשה מהתורה. אז ההלכה היא שערה כסותה ועונתה. מה זה עונתה? קריאת שמע. לא לשכוח להגיד קריאת שמע בעונתה. בבוקר, לפני זמן שיעבור הזמן. בבוקר היום זה הזמן 8:10 בבוקר, לא אחרי. ואל תלמד מאלה שהעצלנים. אם אדם חולה זה משהו אחר. אני מכיר כמה אנשים שהם חולים אפילו. הוא קם אפילו ב-4, ב-5, תל ידיים, קורא קריאת שמע, חוזר לישון, שוכב במיטה, לא יכול לקום. מה יעשה? זה לא מדבר בחולים. אבל באדם בריא, ישן מוקדם כדי לקום מוקדם. זה עונתה. אותו הדבר קריאת שמע של ערבית. לכתחילה רבותיי, לא לעכב את ערבית בשעה מאוחרת. כלומר, המשנה הרי אמרה, למה אמרו עד חכמים עד חצות? כדי להרחיק את האדם מן העבירה. בפרט תפילת ערבית היא, זה מאוד מסוכן. כי לפעמים, בפרט אם בן אדם רגיל להתפלל ערבית, נגיד בזמן, נגיד בשבועות היום ב-5:30, כבר אפילו 5:30 זה מוקדם, 6 נגיד, רגיל להתפלל ב-6, ויום אחד לא התפלל, אז אחרי זה הוא, לא, הוא שוכח את עצמו, והגמרא אמרה, הוא בא לביתו, אמר, אוכל כמעה, אישן כמעה, הוא עייף. אני אלך אחר כך לשיעור תורה, ישן, מתיים נרדם, ואכל, התעורר כבר, הכוכבים כבר הלכו, יצאה השמש מזמן, עבר עליו הלילה, אז הפסיד קריאת שמע בלילה, זה מצוות עשה מהתורה. תדעו, תפילת ערבית, אמרו רשות, אבל קריאת שמע של ערבית היא דאורייתא יותר חמורה מתפילת מנחה. לכן ייזהר האדם מאוד, ולא יעלה לישון עד שלא יזכור טוב, התפללתי היום ערבית או לא התפללתי. שים לב, וגם אגיד קריאת שמע שעל המיטה בזמן. מה זה בזמן? לפני חצות הלילה. היום חצות זה בסביבות 10:50, 8:40, משהו כזה, בערך. אז זה, זהר האדם שהנשמה שלו תקבל את המכסה שלו. ואם היא לא מקבלת, כתוב, ואם שלוש אלה לא יעשה לה, ויצא חינם אין כסף. כוונה, אין לו שם עולם הבא, עולם הבא שלא חסר. כולם, השולחן שלהם מלא, והוא שולחנו חסר. וכן, בתחילת הפרשה, כתקנה עבד עברי, האדם נקרא עבד. עבד של מי? של הקדוש ברוך הוא. כי לי בני ישראל עבדים, עבדי הם. עברי, מה זה עברי? לשון החיים עוברים. ימיו כצל עובר. השם מרחם, כמה צעירים יש שהולכים היום, השם. כל יום כמעט אתה שומע על איזה מישהו. אין אדם שיכול לדעת מתי, מה ואיפה ואיך. אף אחד לא יודע. הנה הגיע הווירוס הזה, תראו מה עשה, שמות. עצר את כל הכלכלה בעולם. היום אפילו תרופות, תדעו, היום תרופות, אמר לי חוקח מפורסם, שהתרופות כבר נעצרו, אין ייצור תרופות פה בארץ. יש להם מלאי לעוד חודש, לא יודעים מה יהיה עוד חודש. ולא שאת התרופות מייצרים שם, תרופות מייצרים פה, אבל את החומרים
שזה נקרא החומציות של התרופה, מייבאים מסין. הכל, בנו הכל על סין. וסין קיבלה מכה, טיפשים, הרי לפני חודשיים הודענו לכם, היה ליקוי החמה באמצע היום, 12 בצהריים, השמש התכסתה והיה חושך אפלה וצלמוות. ואיפה זה היה? סין, יפן, אינדונזיה, מלזיה ואגפיה. ביניהם אלה המדינות והיה שחור. והזוהר אומר, אם זה שחור, זה מגפות. אם זה אדום, זה מלחמות, זה רצח. ויש כל מיני. וזה אצל הגויים. בישראל לא צריכים לפחד. כתוב, ירמיה הנביא צועק, כה אמר השם, מאותות השמיים אל תחתו, כי יחתו הגויים מהמה. הגמרא אומרת, גויים יחתו וישראל לא יחתו. אנחנו מעל המזל, אבל הם נמצאים תחת שלטון השמש, תחת שלטון הירח. כשיש ליקוי חמה או לבנה, כך כתוב בהלכה גם, היו צמים, היו מתענים. למה? כדי לעצור את המגפה. מגפה יכולה חלילה אחר כך לבוא למקומות אחרים שלא נגזר. אז לכן צריך זהירות. והנה אלה הלכו, הטיפשים האלה הלכו, אלק, ספינת התענוגות, איזה תענוגות. איזה תענוגות. בבוקר תאמר מי ייתן ערב, בערב תאמר מי ייתן בוקר. ואיזה בהלה גדולה שמרחם. אז צריך זהירות. לכן צריך זהירות. זה אומר, אומר דורשני. בשמיים הקדוש ברוך הוא מראה לנו איך אפשר לעשות דבר הכי קטן. מין חיידה, בא וירוס שהם לא מזהים אותו. עד הרגע הזה לא זה, כל המדענים בעולם לא זיהו אותו ואין להם תשובה אליו. הם אומרים לפחות ייקח 18 חודש עד שימציאו איזה נסיוב או איזה משהו נגדו, והם לא יודעים מי. הנה המנהל הבית חולים שם מת מהמכה הזאת, מה נשאר עוד? אחרי זה הדרך, זה להראות לנו מה זה כוחו של בורא עולם. שיש רעם, אנחנו אומרים, ברור שכוחו וגבורתו מלא עולם. הוא ברא את השמיים ואת הארץ. והוא מבקש שנעשה את רצונו. וזה תלוי בנו, אנחנו עם ישראל, היהודים, אנחנו מקיימים את העולם. זה כל זה נגזר בראש השנה. מי שיתפלל טוב בראש השנה, ינצל. זה נכתב בראש השנה, גם הגויים. מה יקרה איתם? הרי כל באי העולם, איך המשנה אומרת? בראש השנה, כל באי העולם עוברים לפניו כבני מירון. זאת אומרת, גם הגויים. מי ימות, מי יחיה, מי יעלה, מי יפול. הנה טראמפ יצא לחופשי. דנו אותו בבית העליון, בית התחתון, אני יודע איפה. זה לא יעזור לאף אחד. מה שנגזר בשמיים, כך יהיה. ועדיין אפשר לשנות. תמיד אפשר להתפלל ולשנות. אז הנה רואים שיש, אז זה עבד עברי. 6 שנים יעבוד, אומר הזוהר, 60 שנה. הרי 60 צלה פנסיה מוקדמת. ובשביעית, עשור השביעי, מ-60 ועד 70, שב תעסוק בתורה. יצא לחופשי חינם. אחר כך הוא אומר לו, אם בגפו, בגפו זה לבדו. יבוא, בגפו יצא. זאת אומרת, הוא בא ולא עשה מצוות, לא עשה תורה, הוא יוצא. ערום, איך אמר איוב? ערום יצאתי מבטן אמי, וערום אשוב שמה. אז אין לו תקנה. אבל אם בעל אישה, הוא מי זה האישה? תורה. תורה נקראת אישה. אם בעל אישה, הוא יש לו תורה. ויצאה אשתו עמו, התורה הולכת איתו. היה סיפור ידוע. הגאון מווילנה עליו השלום, זכותו תגן עלינו. כמה למד תורה וכמה חיבר תורה, כמה ידע תורה. ובזמנו היה מלחמה גדולה בינו לבין בעל התניא. שניהם היו ברוסיה, באותו אזור פחות או יותר. אז הייתה מלחמה. ואז קמה תנועת החסידות. והוא יצא נגדם, כי ששינו הרבה דברים.
והוא סבר אחרת. והייתה מלחמה לא קלה. נפטר הגאון מווילנה, הוא עמד בראש המערכה, כי הם שינו גם את סידור התפילה והרבה עניינים. אז הוא נפטר. בשעה שנפטר, נודע אצל החסידים שהוא נפטר, התחילו לשמוח. האויב שלהם הלך. היה רבי לוי יצחק ברדיצ'וב, עליו השלום בחיים. והוא קרא לכל התלמידים שלו שם והזהיר אותם. אבל הם תדעו שהגאון מווילנה איך שנפטר עכשיו, התורה באה והקיפה אותו בחומה של אש מכל הכיוונים, והולכת איתו כעת לגן עדן. ואין עליו שום ערעור ושום דיבור, כי הוא היה לו תורה ותורה ותורה. וכל מה שעשה, עשה לשם שמיים. אמר להם, וזה שאמר הפסוק, אם בעל אישה הוא, יצאה אשתו עמו, בעל אישה, הכוונה, הוא הבעלים של התורה, הוא זוכר את התורה, הוא יודע את ההלכות על בורים. ויצאה אשתו עמו, התורה הולכת איתו. ואז אם אדוניו ייתן לו אישה ואין לה לא בנים או בנות, הוא עשה מצוות, אז האישה וילדיה תהיה אדוניה והוא יוצא בגפו. וכן אחרי כל זה הוא מתאר את כל המהלך, מה שהולך עם האדם פה בעולם הזה, זה בא בפרשה שלנו. אבל רבותיי, איך אומרים, לא על זה רציתי לדבר היום. אנחנו שבוע אחרון של השובבים. למעשה הוא לא אחרון, הוא שישי. יש לנו עוד שבועיים של תרומת תצווה, גם כן. אבל השבוע הזה הוא שבוע מכריע, שבוע שישי. בפרט מחר בלילה, אדם משתדל מאוד מאוד. תראו, יצרה הוא עושה, יש לו תחבולות שלו, יש לו תוכניות שלו. אבל אנחנו נהיה מתוחבלים יותר ממנו, כמו שאמר דוד המלך, אם נברתי תבר, ומקש תפל, לא לסגת. אדם מחר בלילה ישתדל לשבת לעסוק בתורה, אם זה שיעורי תורה, אם זה הוא יושב ייקח לו ספר הלכות, ספר, יעשה לו סדר של לימוד, זוהר, אדרה רבה, כמה שהוא יכול, כל הלילה אשרה ואשרה חלקו. זה מחפר כל העוונות שיש, כל העוונות. בפרט דברים בטלים, מי שדיבר דברים בטלים, מי יכול להגיד אני לא דיברתי דברים בטלים? רוצים מילה אחת נוספת, זה כבר דברים בטלים. וגם צריך אדם להיזהר לפתוח פיו לטובה ולא יפתח פיו לרעה. אמרנו את זה כמה פעמים, הזהרנו על זה, שאדם תמיד יאמר דברים טובים וגם יבשר בשורות טובות. לא יבשר בשורות לא טובות, זה מראה על נשמה לא טובה. אותו הדבר אומר הרב מעבר יבוק, מי שהוא אוהב לקלל, זה בר מינן מראה שנשמתו מצד הסתרה אחרה. אז אם יבוא אלינו אדם עכשיו ויאמר, אז מה אתה רוצה ממני, אני נולדתי כזה? לא. אפילו שהוא קיבל נשמה רעה, אסור להגיד רעה, נשמה לא טובה, הוא יכול עכשיו על ידי לימוד תורה ותפילה לשם להחליף אותה. בלילה היא תסתלק, יבוא לו מחר בבוקר נשמה חדשה. והראיה שכל בוקר אנחנו מברכים שלא עשה אני אישה, שלא עשה אני עבד, שלא עשה אני גוי. שאל יפה ללב רבנו יצחק פלאצ'י, בנו של רבי חיים פלאצ'י. שואל מה, למה כל יום אני מברך את הברכה הזאת? מי, איפה יש היום גוי, עבד, איפה יש אישה? וזאת השקית של הזה, הנה, תביא אותה. מאיפה אדם מברך כל זה? אלא הוא אומר, יש אדם, הוא לא הולך לבית הכנסת, והוא מוותר על עצמו. ואז הוא נהיה כמו אישה. אישה פטורה מתפילין, הוא לא מניח תפילין. אישה מגלח, מותר לה לגלח בתער, הוא מגלח בתער. וכן, אז זה הדרך. אישה לא חייבת ללמוד תורה, הוא לא לומד תורה. יושב רואה, מסתכל, גולש, אני יודע מה, פטפט, הולך לשתות, עשן הרגילה, רגל על רגל, וכן, זה הדרך. נגילה, הללויה, נגילה.
אז זה נקרא שלא עשה אני אישה. אז הוא בא לבית הכנסת, הוא מניח תפילים, זה אשרה ואשרה חלקו. אחר כך שלא עשה אני, ולכן אומר רבנו יוסף חיים, אדם שמברכים אותו, חתן וקלה, מה מברכים אותו? בברכת המזון. רחמן, הוא יברך את החתן ואת הקלה. כשם שזכו לחופה, כך יזכו לבנים זכרים בקרוב. מה זה בנים זכרים? יש בנים נקבות? אומר אותו הדבר בגמרא כתוב. גמרא בקידושין אומרת, אי אפשר לעולם בלא זכרים. אי אפשר לעולם בלא נקבות. חייב להיות גם בנים, גם בנות. חייב להיות. יש איזון. אל תפר את המאזן. יש אחד אבול בנת ואחד אבול וולד. אז מה לעשות? יש חצי חצי נוס על נוס. אז אי אפשר. אבל אשריו מי שבניו זכרים. ואוי לו למי שבניו נקבות. למה אוי לו? עוד רבה, המדרש אומר, אשריו לאבי הבנות ואוי לו לאבי הבנים. מה פירוש? מדרש מתכוון כך. כך כתב ספר העיקרים. ספר העיקרים לרבי יוסף אלבו, עליו השלום, כותב שאבא של בנים יש לו יותר בעיה מאבא של בנות. בנות פטורות מלימוד תורה. יושבות כאלה, את רוצות לשחק דמקה, ששפש, צחקו. אף אחד לא אומר לכם כלום. שבו צחקו. רוצות פטפט, רק לא לשון הרע. לא רכילות, שאין פה. אבל בן זכר, כל רגע שיושב ולא עוסק בתורה, וואה וואה עלי. זה בעיה איתו. אחרי זה, יש עוד דבר השני, זה עכשיו שדיברנו, ימי השובבים. מה אנחנו עושים בימי השובבים? שווים בתשובה. גם הברית. גם הברית יש לגבר. בת, אין לה גם הברית, את הבעיה הזאת. אנחנו הגברים, יש לנו את הבעיה. ואם חס ושלום, שמע מילה לא יפה, הוציא מפי מילה לא יפה, הסתכל איפה שאסור להסתכל, ראה מה שלא צריך לראות. אנחנו לא אומרים, הרהרנו אירועים רעים ביום, ובאנו, עשה שלום. נו, אז צריך להיזהר. אז לכן, זה אבי הבנים, הוא באמת בבעיה, אבל אבי הבנות, הוא לא בבעיה. זה קיצור הדברים, זה איפה הוא הלך? ירושלים הוא הלך? מה אתה אומר? בנים זכרים. חכה רגע. מה, אין לך סבלנות? הנה, הגיע. אז אומר, אשרה מי שבניו זכרים. הבנים שלו לומדים תורה. הבנים שלו, שים פה אחרי זה, כן. זה הוא הביא לכם, זה הצדיק הזה. זה אחרי השיעור, כל אחד יבוא לקחת. קונטרס זה הנהגות לימי השובבים. כל אחד יקבל ויקרא בו. זה טוב לכל השנה. כל מיני עצות והנהגות טובות. אולי גם הרב אליין משהו על סבת המשפטים? חכה רגע עוד מעט. אני יודע, אתה אוהב סיפורים, אני מכיר אותך. אז בקיצור, ואוי לא לאבי הבנות, הכוונה, יש לו בנים זכרים, ביולוגי, הוא גבר. אבל איזה גבר זה? לא הולך בית הכנסת, לא מניח תפילין. אז מה עשינו? זה בעיה? אז עכשיו נחזור לענייננו. אומר כאן אותו דבר. מה אמרנו? תזכיר אותי עכשיו. עכשיו, שלא עשה אני אישה. זה אחד. הכך שלא עשה אני עבד. מה זה עבד? שמה מה אומר הרב יפה ללב, עליו השלום. הוא אומר, לפעמים יש בן אדם רואה איזה פוליטיקאי, רואה איזה איש חשוב, ונהיה עוזר שלו. מביא לו תה בהתחלה, אחר כך קונה לו איזה מתנה, בונבוניירה, אני יודע מה. מחר, אחר כך נהיה זה, אחר כך עושה אותו עוזר, והוא כל הזמן עובד אצלו. אז הוא יושב בכנסת, יושב בממשלה, הוא צריך לרדוף אחריו, אין לו לא יום, לא לילה, לא שבת, לא חג. הוא עבד של מקורב למלכות, לא כתב הרמב״ם, הרמב״ם במשניות מסכת אבות, שם כתוב
וזהיר ברשות, שהם מקרבים לא לאדם, אלא להנעת עצמם. ומה כתוב שם עוד? נו, תרחק, איך כתוב באבות, נו, נו, ברח לי בראש. איך? אל תתוודע לרשות. אל תתוודע לרשות, כן, זה המשנה. מה זה אל תתוודע לרשות? כותב הרמב״ם, שכאשר אדם יהיה חבר של אנשי השררה, אז הוא מתחיל לעשות כל מה כל דבר שהוא בא לעשות, אז הוא חושב איך הוא ייראה בעיניו. אותו דבר מדבר על חכמים, רבנים, שאם הרב הוא נהיה חבר של אנשי הפוליטיקה, אז הוא חייב לנגן ולשיר ולדבר לפי מה שימצא חן בעיני הפוליטיקאי. זה גם מה שהיום קורה היום, תדעו, היום זה כך קורה. המצב שלנו היום הוא כזה. אז הוא צריך להיות, למה? אם אני לא זה, הוא לא יקדם אותי. אני לא יכול לבקש ממנו שום דבר. הוא אומר, ואחרי זה יעזוב את מה שהשם אמר, כך כותב הרמב״ם, יעזוב את מה שהקדוש ברוך הוא ציווה, והוא יעשה מה שהבן אדם מבקש. וזה נקרא עובד עבודה זרה. מה אתה? אז זה המצב. וזהו, השם ירחם עלינו. אז אומר, לכן שלא עשני עבד. אחר כך שלא עשני גוי. יש יותר גרוע. הוא הולך אוכל בכל מיני מסעדות, כל מיני מקומות. הנה, מה עשו אלה? מאיפה באה המכה הזאת? הם אוכלים עטלפים. אתה ראית איך הם אוכלים את העטלף? טוב שלא ראית, אני ראיתי. לא ראיתי בחי, אבל ראיתי זה? כמו חי. יש להם שם בסין איזה 30-40 עטלפים מסודרים בשורה עורפית כמו חיילים בצבא. והוא לוקח את העטלף האחד, הוא גדול, כמו איזה יונה. פותח אותו את הכנפיים, מוציא מבין הכנפיים, יש לו שם עצמות, מבין העצמות יש שם בשר. תובל אותו, יש לו כאן איזה צלוחית של רוטב מסוים שהם מכינים, מטביל ואוכל, הוא אומר איזה טעים. אוכל עוד אחד ועוד אחד ועוד אחד. ואחר כך את העטלף עצמו, הוא תופס אותו עם שתי הבוהנים שלו, שתי הציפורניים, וקורע לו את העור ומוציא את הבשר ואוכל. וזה הביא את החיידק הקורונה, הם גילו את זה, זה הביא. וגם נחשים. סיפרתי לכם פעם, איש חיל האוויר, יהודי נחמד מאוד, משלנו. הוא עובד בחיל האוויר. ובחיל האוויר, ברוך השם, היום, השם ישמור אותם, פתחו והשתכללו, וגם נעשו כבר הכל עם מחשבים וכו'. לפני 15 שנה, מכרו המדינה, מכרו לסינים מטוסים וכל מיני זה, ושדרגו להם את המטוסים. אז הוא היה צריך להיות שם 3 חודשים. והוא שומר מצוות. בסקן, לקח איתו, יצא לגלות, לקח איתו קונסרבים וקרקרים. כל יום אכל רק קרקרים. שתה סירופ כדי שלא יהיה לו בטון בבטן. יש אחד, קוראים לו ביטון, אבל הוא מסכן, קיבל ביטון בבטן. בקיצור, המסכן הזה אמר לי, אחרי 3 חודשים סיימתי את העבודה, כל המחשבים פעלו כמו שצריך וכל המטוסים שלהם היו בסדר. אמרתי למנהל שמה, סליחה, אני מחר יום שישי, אני רוצה לעשות לשבת, נמאס לי, אני צריך לאכול אוכל של שבת, אני רוצה דגים. אז תיקח אותי לשוק של הדגים, אני אקנה דגים. והוא סיפר לי מילה במילה, בן אדם. אומר, אמר לי, בסדר, עליי אני, אקח אותך. אז הלך, אומר, נסעתי איתו, הגענו לשוק. ומה זה שוק? עיר. רחובות, רחובות. כל רחוב, רחוב אחד,
יש שם מלא לטאות.